החידון של הרעשני. שמעתם את זה נכון. אז כן, אני אעשה את המצגת כדי שיהיה לכם בטח כאן. יאללה, שאלה ראשונה. מה התכונה הכי מתאימה ללינקולן? א', נדיב, ב', אגואיסט, ג', אכפתי, או ד', קמצן. עוד זמן קיבל את זה לשאלה טיפה לקשר. התשובה היא ב', לינקולן הוא אגואיסט. הוא תמיד חושב רק על עצמו ולא על האחרת שלו. אם אתם מאמינים ותראו כמה הרבה פרקים, ואז תגלו את זה. שנייה. איזה אחות הכי שונאת את לינקולן? כן, איזה אחות הכי שונאת את לינקולן? א', לורי, ב', לין, ג', לונה, או ד', לולה. הוזמן. התשובה היא ללורי. התשובה היא לא. ג', איך קלייד קורא ללורי? שהוא רואה אותה. א', לורי, ב', קורא ללני בגלל שאני לא מבין מה המשפחה של לינקולן, ג', ללורי, או ד', לורי. נו, שאלה מדרוקה התשובה היא גימל, לא לא לא. דלת. מה האחות ש... מי האחות הכי שבכלל לא יודעת לשמור סוד? א', לולה, ד', לונה, ג', לינקולן, וד', לני. התשובה היא לולה. עכשיו הנה שאלה קלה, שאלה מספר 5, איך קוראים לסדרה בעברית, באנגלית? א', הרעשנים, ב', לינקולן והאחיות. לינקולן והאחיות. ב', לינקולן והאחיות. ג', נו, מה זה היה גימל? וואי, מה זה היה גימל? אני רוצה להגיד לכם גימל, כאילו, אני חשבתי על הכל הזה. נו. גימל, 16 נפסות. ודלת, הבית הראש. מה שכולכם ראיתם בתמונות קודם, אז... נו. התשובה היא הבית הראש. בית ראש, כן. אז כן חבר'ה, זה הכל לעכשיו בחידון השני. אני מאוד מקווה שאתם נהנתם. שאיזה נהנתם. נהנתם. כן חבר'ה. יאללה ביי.